אתמול בערב העברתי וובינר על איך להרוויח כסף ממחירות באמזון, מכל מקום בעולם. היה וובינר ממש נהדר. וקיבלתי שאלה שאני שומעת הרבה. אנשים רוצים לדעת כמה זמן זה באמת לוקח, כמה זמן ביום או כמה זמן בשבוע אני צריך להשקיע. והתשובה באמת, תשובה ישירה. בהתחלה אני ממליצה על בערך 2 ביום. אבל זה יכול להיות גמיש. מי שאין לו 2 ביום יכול לעשות יום, יומיים, 2 ולהשלים את זה בסוף שבוע. או אפשר לעשות את הכל בסוף שבוע. עכשיו, יש יתרון בלעשות את זה כל יום, אפילו אם זה קצת, כי זה מחבט לנו במוח את צורות העבודה, בדיוק מה שאנחנו עושים. אבל גם צריך לזכור שאנחנו פה כדי לבנות עסק אמיתי, ועסק אמיתי דורש השקעה אמיתית של זמן. אז לפעמים אתם תמצאו את עצמכם במשך 5 שעות עובדים, וזה בסדר.